היחסים שיש טקס שם בכותל. אין היה ברכות תת ריש צד תנו רבנן הרואה מלכי ישראל אומר ברוך שחלק מכבודו לרעיו. מלכי אומות העולם אומר ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם. וחכמי ישראל אומר ברוך שחלק מכבודו לרעיו. וחכמי עובדי כוכבים אומר ברוך שנתן מחוכמתו לבשר ודם. כלומר יש שני הבדלים, הבדל אחד רעיו ובשר ודם מובן מאליו, אלה בני אדם ולירי השם, והבדל שני, פה כתוב נתן, פה כתוב חלק. מה ההבדל בין נתן ובין חלק? וכמובן, יש השאלה הכללית, כבודו. מה זה קשור לכל זה, וכי המלך וכי אלה, מלך גוי, איך זה קשור לכבוד השם? התכלית הלאומית של ישראל, המטרה של עם ישראל, לא של כל אחד מישראל, כל אחד מישראל צריך לעבוד את השם, אבל מה המטרה של עם ישראל? מיוחדת היא בתור חטיבה אחת בעולם. זה חטיבה, עם, קבוצה של אנשים. ומה המטרה של החטיבה הזאת, של הקבוצה הזאת? שהיא מצוינת בתקוותה לעצמה, לא בשביל עצמה. עם ישראל לא נברא בשביל עצמו, אלא בשביל ריבונו של עולם. עמים אחרים בשביל עצמם. עם ישראל לא בשביל עצמם, בשביל הקדוש ברוך. כי בשביל הטוב הכללי השכלי. כדי שיהיה עולם טוב. טוב כללי בעולם. טוב שכלי. יש גם טוב לא שכלי. אני יודע מה, לנוח, לאכול, זה טוב. זה לא טוב שכלי. זה טוב כללי. גופני. אבל השם ברא את העולם לא רק כדי שיהיה טוב גופני, אלא שיהיה גם ובעיקר טוב רוחני. זה לא סותר את הטוב האחר, שאפשר לאכול ולנוח, אבל זו המטרה העיקרית. ולשם המטרה העיקרית הזאת הוא בנה, יצר את עם ישראל. עם זו יצרתי לי בשבילי. תהילתי
יספר. שיספרו תהילת השם. עמים אחרים, גם להם יש תפקיד, ברור, אבל זה לא כמו עם ישראל. זה כמובן מסלק הרבה קושיות של אנשים, למה לעם ישראל קורה ככה ולמה ככה. השאלה לא מתחילה. למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה? הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלנו. שאתה יכול לדרוש ממנו דין וחשבון. ואיפה היה בשואה? אתה עובד אצלו. לא הוא אצלך. ולכן אל תשאל שאלות. מה אפשר לשאול שאלות? אפשר לשאול שאלות, אבל בענווה. אל תשכח מי עובד אצל מי. ואתה עובד אצלו בשביל תהילתי יספרו, במילים אחרות, בשביל הטוב הכללי השכלי, שהוא הטוב של המוסר והיושר האמיתי. אותו דבר. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה עולם טוב וישר מבחינה מוסרית. ובשביל זה הוא ברא את עם ישראל. שאי אפשר שיבנה כי אם בתיקון עולם, כי אם על ידי תיקון עולם מלכות שלנו. עלינו לשבח, אנחנו מתפללים לתקן עולם במלכות שדי, ותיקון עולם במלכות שדי זה נעשה על ידי עם ישראל. בגלל זה מצד אחד אנחנו עם נצחי, עמים אחרים הם לא נצחיים, הם נמחקים מעל פני אדמה, ואנחנו נצחיים בגלל שהמגמה שלנו, התפקיד שלנו, הוא תפקיד נצחי. מצד שני, הרבה פעמים אנחנו נענשים קשות. יותר קשות מעמים אחרים. נכון. כי עמים אחרים הם כבשביל עצמם, ואנחנו בשביל ריבונו של עולם. אתה עובד אצל מישהו, אם אתה לא עובד טוב, אתה מקבל על הראש. אתה עובד ב... לא יודע איפה? במסעדה. אם אתה לא עובד טוב, אתן לך מכות. הוא גם לא יפטר אותך, כי אין לו מישהו אחר. אבל אם אתה בא לאכול במסעדה, אתה בא בטענות, למה זה לא חם, למה זה לא קר, מה? נכון? אתה לא עובד בשבילו. אם כן, כשם שמוצג ידיעת האלוקות הטהורה בעולם היא באה לרגלי ההכרה השלמה שגוררת אחריה ועימה כל המעשים הטובים בכלל האנושיות להאיר את העולם כולו באור האמת והשלום, כן, תכלית מציאות ממשלתן של ישראל ומלכותם היא רק לשם התכלית הכללית והתכלית הפרטית בתעלה בצורת המלוכה לגבי התכלית האנושית של מקור הטוב. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה. אם כן, איך הדבר הזה ייעשה? איך יעשה תיקון עולם במלכות שדי? כמובן, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לעשות נס. שיום אחד, לכל המין האנושי, תהיה מהפכה וכולם יהפכו למלאכים. זה ודאי יכול לעשות. אבל אנחנו רואים שזה לא מה שהוא עושה. אלא הוא רוצה את תהליך איתי, הדרגתי,
שכל המין האנושי יעשה תשובה. איך כל המין האנושי יעשה תשובה? אז יש לו פה שלושה שלבים. כמובן אנחנו לא יודעים את הפרטים ומה לעשות בשביל זה, אבל העיקרון יש. לגבי עם ישראל אנחנו יודעים את הפרטים, גם את העיקרון, גם את הפרטים. נו, מה העיקרון? זה ללמד תורה. מה הפרטים? ללמד תורה. זהו, יודעים. איך ללמד תורה? איך? מכיתה א', ב', בגן, מכיתה א', ב', ג', י', ב'. אבל יש בתי ספר חילוניים. גם בבתי ספר חילוניים לומדים תורה. לא טוב, אז לך ללמד שם תורה. אבל לא נעים. אבל לא יהיה לך נעים. לך ללמד תורה בבתי ספר חילוניים, שיבות קטנות, חילוניים, לך ללמד תורה באוניברסיטה. מה, אני לא, אני פרופסור? לא, בחור. מה היה בחור? חברותה. אתה סטודנט באוניברסיטה? כן. מה אתה לומד? מתמטיקה. בהזדמנויות שונות, תדבר דברי תורה עם אחרים. זה מעניין אותם. לא חייבים לתת שיעורים. אפשר להיות חברותה. גם בישיבה. יש תלמידי החכמים גדולים מאוד, הם לא רמים. לומד חברותה עם זה, עם זה, עם זה, עם זה, עם זה. אז תלמד תורה. תלמד תורה בבית, בילדים שלך, בעבודה, במשפחה, בצבא. תלמד, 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 מהבוקר עד הערב. מה ללמד בתורה? יש בזה שלבים. קודם כל צריך הכרה שלמה. צריך ללמד אנשים לחשוב. לחשוב נכון. לא לחשוב שטויות. ואנשים חושבים שטויות? כן. כן. צריך ללמד לחשוב נכון. מתי הריכוז הכי גדול של שטויות? לפני הבחירות. אז כתבתי כמה מאמרים, אמרתי, אנשים חושבים שאדם גבוה הוא יותר מתאים להיות ראש ממשלה מאדם נמוך. נכון? ככה אנשים חושבים. כי הוא גבוה, הוא ריזיס. אבל אם הוא נמוך, הרב דוד כהן, מה הוא כבר יודע? הרי הוא נמוך. נשיאי ארצות הברית במאה השנים האחרונות, גובה ממוצע 1.83 מטר. גובה ממוצע ארצות הברית 176 מטר. טראמפ 190 מטר. אם אתה גבוה אז אתה שווה, נכון? ככה אנשים חושבים. אם יש לך, מי יותר חכם? אדם שיש לו משקפיים או אדם בלי משקפיים? ודאי עם משקפיים. הוא חכם, אתה לא שווה, לא שווה, אבל יש עדשות מגע. זה. אבל זה לא עוזר, צריך משקפיים. אם יש לך עדשות מגע, תקנה משקפיים עם זכוכית, סתם, אחרת אתה לא. אם זה חכם, זה לא שווה. ככה אנשים חושבים, נו מה נעשה? והלוואי שאלה היו כל השטויות. יש עוד הרבה שטויות. אז צריך הכרה שלמה. אנחנו נתקן הכרה שלמה, אז זה יביא ידיעת האלוקות. כלומר, הידיעה הכי חשובה מכל הידיעות, ברור, דעת השם. מי השם? וכתוצאה של דעת השם בא דבר שלישי,
מעשים טובים. הנה, יש תוכנית. זה הספר שכתב הרב קוק שהגיע לארץ. דת אלוקים, עבודת אלוקים. אבל לפני דת אלוקים צריך הקדמות. צריך הכרה שלמה. כי גם דת אלוקים יכולה להיות מבולבלת. עובדי עבודה זרה, אמונות, תפילות, שטויות. אז יש תוכנית. הכרה שלמה, דת אלוקים, עבודת אלוקים. בעם ישראל ובמין האנושי כולו. איך נעשה את זה במין האנושי כולו? מה תלך ללמד שם בכיתה א'? ממש לא. אז איך? אני לא יודע איך. אבל זה התוכנית. הכרה שלמה, דת אלוקים, עבודת אלוקים. בעם ישראל אני יודע איך. אני אלמד תורה. גם אם אני לא, גם אם אני מהנדס חשמל. אני לא מהנדס חשמל 24 שעות. אני אלמד תורה. אבל כרגע העולם מדברים על עם ישראל, מדברים על המין האנושי. אז המין האנושי, כשם שמושג ידיעת האלוקות הטהורה בעולם, לא עבודה זרה, כן? לא נצרות, לא איסלאם, כן? לא בודהיזם, לא, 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 לא. כל זה לא ידיעת אלוהים טהורה. ידיעת אלוהים הטהורה בעולם, היא באה לרגלי ההכרה השלמה. צריך בשביל זה חשיבה שלמה, התורה הנקייה העליונה, ודבר שלישי שגוררת אחרי ואימה כל המעשים הטובים בכלל האנושיות. לא תגנוב ולא תרצח ולא תנאב ולא תחמוד. איך כל זה יעשה? על ידי עם ישראל. איך בדיוק? עוד לא יודעים. הרי לא הגיע הזמן. קודם צריך לתקן את עם ישראל. אבל זו הכוונה. להאיר את העולם כולו באור האמת והשלום. כל המין האנושי, תקן מלכות שדי, אמת ושלום. שלום בין האנשים, לא יריבו, לא מלחמות וזה. ואמת, לא... לסלף את החיים. אם כן, מה זה קשור לענייננו כל זה? או, כן, תכלית, מציאות, ממשלתן של ישראל ומלכותם. בשביל זה השם הקים את עם ישראל ואת מלכות ישראל. בשביל זה. לא בשביל עצמה. אבל בשביל זה מאוד נחמד שיש לנו מדינה. ברוך השם, מדינה, הכל, וזה, אילו פינו מלא שרק קיים, אנחנו מספיקים להודות, אבל לא להתבלבל. המדינה הזאת לא הוקמה בשבילנו, אלא הוקמה בשביל ריבונו של עולם. זה גם מתרץ קושיות אחרות. במה זכינו? מה, אתה יותר צדיק מסבא שלך? ומסבא מסבא שלך? לא. אז במה זכית שהשם יקים מלך מדינה? תשובה, לא זכית. הוא לא הקים בשבילך, הוא הקים בשבילו. יחזקאל, לא למענכם אני עושה בית ישראל. בושו ויקלמו, כי אם לשמי אני עושה. לא בשבילך. נס מלחמת השחרור. לא בשבילך. מלחמת ששת הימים. הוא הקים כל זה בשבילו. ולכן, גם אם אתה לא צדיק, השם שומר עליך. כי הוא החליט שאתה, אנזו יצרתי לי בשביל המגמה העליונה הזאת. זה מסלק קושיות בשני הכיוונים. למה לפעמים אנחנו חוטפים? למה?
איפה השם בשואה, למה? ולפעמים הפוך. למה אנחנו מקבלים כאלה מתנות? זה מדבר שהחרדי, חרדים, יש להם קושיה. הם אומרים, זה לא יכול להיות גאולה עכשיו, למה? כי עם ישראל לא עשה תשובה. הרי למה גלינו? כי חטאנו. אז מתי תהיה גאולה? אם נעשה תשובה. עם ישראל עשה תשובה. לא. אם כן, זה לא גאולה. אבל אתם לא רואים בניין הארץ? קושיה. אתם לא רואים קיבוץ גלויות? מיליונים? קושיה. אתם לא רואים מדינת ישראל? אתם לא רואים מלחמות ישראל מנצרים? קושיה. אתם לא רואים שכל התורה חוזרת לארץ ישראל? קושיה. הם לא יודעים איך לתרס את זה. מצד אחד הם אומרים זה לא גאולה. מצד שני רואים דברים מופלאים. כל זה בנוי על הנחה שהמדינה הזאת היא בשבילי. היא בשביל ריבונו של עולם. אז יש קושיות משני הכיוונים. על השואה, לא רק על השואה, היו עוד הרבה הרבה שואות. זה הכי נורא. ועל הגאולה. והיו הרבה גאולות. כי זה בשביל ריבונו של עולם. זה לא בשביל. אז מה? אז אנחנו סתם? אנחנו לא סתם. כל האדם פרטי מישראל, יש השגחה אלוקית פרטית. פה מדובר על עם ישראל. אז למה הבן אדם הזה, הצדיק הוא מת בשואה? ולמה האדם הזה הצדיק שגר מולי נהרג בתאונת דרכים? אותה שאלה. אתה שואל שאלה טובה. למה יש צדיק ורע לו ויש רשע וטוב לו? זו שאלה טובה, אבל זה לא קשור לנושא. אנחנו מדברים פה על עם ישראל, לא על פלוני, פלוני, פלוני. פלוני, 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 זה סודות של נשמות. למה פלוני? בריא, חולה, סודות של נשמות שאנחנו לא מכירים. אנחנו רואים, אנחנו מכירים אדם מהרגע שהוא נולד. אנחנו לא יודעים מה קרה לנשמה שלו לפני שהוא נולד. וגם לא יודעים מה יקרה לנשמה שלו אחרי שהוא מת. בספר קהלת, זה הרבה דן בזה. אדם טוב, הוא סובל. אי אפשר להבין, אפשר להבין, אפשר להבין חלקית. כתוב, העולם נתן בליבם. בלב שלי, בחוכמה שלי, אני יכול להבין את העולם. אבל מבלי אשר ידעו את מעשה האלוהים מראש עד סוף. אני לא יודע מה יהיה בראש, לפני שנולדתי. ואני לא יודע מה יהיה בסוף, אחרי שאני אמות. אני רק חתיכה קטנה כשאני חי. גם על פי זה אני יכול לתת הרבה תשובות. אבל העיקר חסר. זה סודות של נשמות של הפרט. זה לא הנושא כלל. פה מדובר על המלך. פרט? סוגיות אחרות. צדיק לא על אור. בואו מדובר על העם. אז העם לפעמים נענש קשה. לפעמים מקבל מתנות. כי זה בשביל ריבונו של עולם. זה אגב. שאלות שהרבה אנשים שואלים. אם כן, כן, תחתית מציאות ממשלתן של ישראל. ומלכותם היא רק, רק לשם התכלית הכללית. מה זה התכלית הכללית? בשביל ריבונו של עולם. והתכלית הפרטית, המטרה הפרטית של העם הזה, של המדינה הזאת, של הממלכה הזאת, בטלה, בצורת המלוכה, לגבי התכלית האנושית של מקור הטוב. כלומר, כל מדינה יש לה מטרה פרטית.
המדינה הבריטית, זה לסדר שיהיה טוב לבריטים. שיהיה להם כלכלה, שיהיה להם ביטחון. ובשביל זה יש הממלכה הבריטית. יכול להיות שהממלכה הבריטית עושה לפעמים טובות לכל המין האנושי, בסדר גמור. שכוח. כמו שהחליטו להיכנס בובי הקורה בשואה להילחם. בסדר. אבל בסך הכל, בשביל מה הממלכה הבריטית? בשביל הבריטים. נכון. בשביל מה אמריקה? אמריקה לאמריקאים. קוראים לזה הדוקטרינה של מונרו. אנחנו לא מתערבים מה שקורה בעולם, ושהעולם לא יתערב מה שקורה פה. דבר אחד מעניין אותנו, אמריקה. זה הכל, זה בשביל אמריקאים, ולא אכפת לנו מה שקורה בעולם. הייתה שואה, לא התערבו. נס! היפנים התקיפו את הצי האמריקאי בפרל הרבור, נכנסו למלחמה. אם לא היו נכנסים למלחמה, אי אפשר היה להביס את היטלר. אחרת לא היו נכנסים. זה לא עניין שלנו. America for Americans. היה עוד נס, שהרוסים נכנסו למלחמה. כי בהתחלה הגרמנים קרתו ברית עם הרוסים. ריבנטרופ, מולוטוב. עם הרוסים היו עם הגרמנים. ובסוף הגרמנים בגדו בברית הזאת. והרוסים היו נגד הגרמנים. הרוסים, אמריקאים ועוד אנגלים הצליחו להביס. נס. הרוסים לחמו קשה מאוד נגד הגרמנים. נפלו מיליונים, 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 מיליונים של רוסים במלחמה. היה מצור, לא היה אוכל ברוסיה. מתוך 3 מיליון רוסים מתו מרעב 1,800,000. נשארו 1,200,000. ואחרי המלחמה גם הם מתו. הם לא מתו אז, אבל כל הסבל כל זה. אני מכיר גם יהודים שהיו שם. לנינגרד, שהיו במצור של לנינגרד. דיברתי, אומר, אתה אומר לי, אני הייתי שם. אבל ברוך השם אתה חי, כן. הוא אומר, נגמרו כל העכברים, כל החתולים, כל הכלבים, נגמרו. אכלו גוויות של בני אדם. אני אומר לי, כן, גם אני אכלתי, זה טעים. טוב, פיקוח נפש, פתאום. פתאום לאכול. גבייה של ינדה, מה נעשה? אכלנו. היו לוקחים נייר, שמים גזה, שמים במים, שמים בחוץ, תוך דקה כפו, צ'יפס. זה לא כדי להטעות את הרעב. הבנו. רוסיה בשביל רוסיה, אמריקה בשביל אמריקה, אבל הקדוש ברוך הוא גרר. אחרי זה אכפת לה. גם היה נס, כן, שהאנגלים נכנסו למלחמה.
עם הוא בשביל עצמו. מדינה, ממלכה, היא בשביל האנשים. חוץ מהמדינה, היא לא בשבילי. מה, אז אסור כבר לבקש כסף מביטוח לאומי? אפשר, אפשר. אבל זה לא ייקח. איך קוראים לזה? מדינה בשביל האזרחים? מדינת כל אזרחיה. לא. זה מלכות השם. וישב שלמה על כיסא השם. לא על כיסא שלמה, על כיסא השם. הבנו. על כן, אם כן, אין מגמת מלוכת ישראל בתור עבר פרטי מכל האנושות כולה. במין האנושי יש הרבה מדינות. ואחת מהם, זה גם מדינת ישראל, לא? כי אם בתור הכלל כולו, שזה מלכות כללית, מדינה כללית, עם מטרה כללית. איזה כללית? תקנו מלכות שדאי, שצריך שיתכנסו עליו כל הפרטים. אפשר לקרוא לזה לב האומות, מוח האומות, להתעלות עמו ולהשפיע עליו, להיות מושפע ממנו. זה הלב של העולם, של האומות, סופג מן האומות, מקרין על האומות. על כן כבוד המלך של ישראל, שהוא האמצעי של הנהגת הטובה המלוכית, הוא האחראי על מלכות ישראל, היא בערך חלק מהכבוד העליון. עכשיו הבנו את המילה, אשר חלק מחוכמתו, חלק מכבודו. אנחנו חלק מכבוד השם, לא נתן. יש הבדל אם אני נותן לך משהו, בבקשה, מתנה, כך, תודה רבה. או אני מחלק, מחלק הכוונה, אתה חלק ממני. יש לי עוגה, אני מחלק. אנחנו יחד אוכלים את העוגה. לכן כתוב שחלק. כלומר, אנחנו חלק השם. אנחנו עובדים בשביל השם. על כן. כי אם בתור הכלל, ברכתי להתדבר על זה. על כן, כבוד המלך, שהוא אמצעי של הנהגה הטובה המלוכית, היא בערך חלק מכבוד העליון, הסובל בתוכו, כוונה מקבל, אותה התעודה עצמה, מטרה, המושפעת מכבוד של מעלה, כבוד השם. כבוד מלך ישראל זה כבוד השם. כבוד בנימין נתניהו זה כבוד השם. הוא יכול להשתפר, בסדר. בינתיים זה כבוד השם. וניכרת ביותר במה שהיא מגברת את הערך המוסרי באומה. יותר מכל יתר הקניינים הלאומיים. התפקיד העיקרי של המלך זה המוסריות של האומה. גם כלכלה, גם ביטחון, זה לקראת הבחירות. בעד מי לבחור? כלכלה, ביטחון, יחסים בינלאומיים, כן, כן, כן. אבל מעל הכל, מי שיביא שהאומה תהיה יותר מוסרית. תבדקו. וכל חברי הכנסת, כל המפלגות, מי יעשה מדינה יותר מוסרית? לא קל. מפני שהתכלית המוסרית היותר נשגבה, היא רכושנו הלאומי היותר גדול. יש עוד רכוש לאומי. לא אמרתי שלא צריך כלכלה וביטחון.
ואחרון, אחרון הכוונה, המטרה הסופית, המטרה העילאית, המטרה העיקרית, היא זאתי. רכושנו היומי יותר גדול, אנחנו אומרים, שחלק מכבודו לרעיו. אמנם, לעומת זאת, כל העמים, לא, לא חלק, נתן. לכל אחד מהם יש מטרה ותעודה מצטרפת בתוך מקצוע מיוחד לצורך תיקון העולם. גם הם עוזרים לתיקון העולם, אבל לא תיקון כללי. העם הזה הוא טוב בטכנולוגיה. העם הזה הוא טוב במדע, העם הזה הוא טוב בחקלאות, והעם הזה הוא טוב בתרבות, והעם הזה הוא טוב, לא יודע מה, דברים אחרים. בסדר, במשמעת, בארגון, מצטרף. אבל הוא לא חלק, הוא לא מרכזי. שכל אומה מתייחדת בה על פי תכונותיה. כל אומה יש לה כישרונות משלה, ועל פי זה היא תורמת. שכל אומה מתייחד ברעה, גזורה, על פי דעותיה וכוח ההיסטוריה שלה. על פי הדעות שלה, השקפות עולם שלה, על פי ההיסטוריה שלה, זה ייצב שכל עם בעולם יש לו איזה תכלית, איזה מטרה. איזה כישרון, איזה תרומה. טוב מאוד. הוא מנחה לתמין השקולו את קניין הפרטים. לטובת כל המין האנושי. כל עם תורם איזה פרט, נכון? מקבלת ותורם. אבל זה דבר סניפי. כפי מה שהיא מערכת אותם ביחס לעצמה, לפי תכונותיה וצורת בניה. בונה על פי אופייה, על פי בניה, על פי תכונותיה, איזה משהו שמצטרף. על כן היא אמנם מתנת השם, אשר נתן מכבודו לבשר ודם. זה מתן האלוקית. כלומר, כל אומה עלי אדמות, יש לה תפקיד. נכון, נכון. לא, לא מקרש. אבל זה צדדי. אף שאינו עומד בערך כללי, לא כללי, פרטי. ואין התכלית בלאומיות הפרטית, אותה התכלית הגלויה שבאנו מכירים את כבוד השם בעולם. העם האנגלי הוא בשביל האנגלים, נקודה. אבל כמובן, גם בעם האנגלי יש דברים טובים. הדברים הטובים האלה שבעם האנגלי הם מתנת אלוקים, וזה תורם לכל המין האנושי. ברוך השם. אב שלנו, בין התחתית ולאומיות הפרטית, אותה התחתית הגדולה שבו אני מכירים כבוד השם בעולם. הם לא נבראו בשביל כבוד השם בעולם. אבל הם באמת מוסיפים גם קצת כבוד השם בעולם. לכן כתוב נתן, שנתן להם. שהוא, אין ספק, התכלית המשותפת הכללית למין האדם כולו. כל עם יש לו תכלית משלו. אבל יש תכלית משותפת לכל המין האנושי, כבוד השם בעולם. ומתוך כבוד השם, גם אמרנו, מעשים טובים ושלום ואמת. כי אם תכלית דרך פרטי, מצד הזה מזג, כולם מצד האופי והתכונה הפרטית, המובלה בבשרה ודמה של האומה, על פי אופי המיוחד לה. הבנו. חלק נתן. אותו דבר החכמים. חכמי התורה וחכמי המתמטיקה והפיזיקה. זה חלק וזה נתן. העיקר התורה, לעשות עולם מוסרי, אבל גם פיזיקה, מתמטיקה, נגרות, הכל. ודאי זה תורם. כתכלית המלוכה, כן, תכלית החוכמה. כל העם יש לו כישרון מיוחד אחיו, חוכמתו וכישרונו הרוחני.
יש שם מומחה במדעים, זה בארגון, זה בפילוסופיה, זה בשירה, לא יודע מה. אמנם רבות הן האורחות הפרטיות במקצועות השונים, נכון? כולם מומחה בתחום מסוים של החוכמה האנושית. והוא תורם לכל המין האנושי, הוא מייבא, הוא מייצר, וכן הלאה. אומנם הדבר המיוחד בחוכמת ישראל, חוכמת התורה, הוא להשכיל איך כל עבודת העמים כולם בשדה החוכמה מתכנסת למקום אחד, לדעת השם. המטרה של כל המדעים, מתמטיקה ופיזיקה ומטאפיזיקה ומוזיקה ובוטניקה, הכל לדעת את השם. אלה אמצעים, הם לא המטרה. אז זה נקרא נתן, ליישר דרכים, אמצעי, במעגלי צדק כלליים. זה המטרה העליונה, הצדק הכללי, שגורמים להביא שלום בעולם, לרגלי אמת יותר רחבה ועמוקה שיש בהם. לתקן על כל שדי, להביא אמת בעולם, ובבתים עלי ארץ דעת את השם, כמה מילה מחסים, ולא יריב ולא שחית ולא קרציק, אם על הארץ דעה, וכו' וכו' וכו'. זה המטרה. עד כן, תכלית חוכמת ישראל היא כתכלית החוכמה העליונה, חלק. החוכמה של עם ישראל היא חלק מהחוכמה האלוקית, שהיא מבטת לשכלול כל היקום כולו. אז לפי זה כל עם ישראל צריכים ללמוד תורה ולא ללמוד מתמטיקה ופיזיקה. תשובה, נכון, זה יהיה עוד לא עכשיו, אבל בסוף, אומר הרמב״ם בהלכות מלכים, בסוף פרק, בסוף שיחות מלאכים, שבאותו הזמן כל עם ישראל רק ילמדו תורה וילמדו תורה לכל המין אנשים. אז מה נאכל? מעדנים יהיו מצויים כאפר, יהיה הרבה ברכה בעולם. אתה תלחץ על כפתור בבוקר אחרי התפילה, זה יפעיל טרקטורים, וזה יחרשו, יזרעו, יחתשו, יבזה בתיח הרושת, לחם וזה וזה, גלופס, דרך צינורות יגיעו ארוחת בוקר. בגלל הקדושה והטהרה, בגלל ההתפתחות של הטכנולוגיה, לא עבודה קשה, עבודה קלה, ללחוץ על הכפתור, אחר כך יעשו שעון שבת שלוחץ לבד על הכפתור, נוכל ללמוד תורה כל יום. אבל כרגע עוד לא, כרגע זה עוד לא הסוף של יום המשיח, זה התחלה. עד כן, תכלית חוכמת ישראל היא כתכלית החוכמה העליונה שמבטת לשכלול כל כולו, ותכלית חוכמת כל העולם מלשכלית כישרונו הפרטי הלאומי, מתנה, נתן מחוכמתו, על פי תכונה מיוחדת לו, לפי מזגו וגיזו, לפי האופי שלו, המזג שלו, הגזע שלו. לכן כתוב נתן, נכון? בוודאי, זו מתנה אלוקית, שהיא שווה מאוד, אבל היא לא מרכז היקום, מרכז המטרה של בריאת העולמים. טוב, יפה מאוד.